אנחנו נעסוק בשתי עניינים מעניינים מאוד ורלוונטיים מאוד לגבי הקידוש. הנושא הראשון זה קידוש על יין לבן, והנושא השני המאוד פופולרי זה נושא של קידוש על יין מבושל. לגבי קידוש על יין לבן, השולחן ערוך אומר מקדשים על יין לבן, והרמב"ן פוסטול קידוש אפילו בדיעבד, אבל מבדילים עליו במנהג העולם כסברה ראשונה. זאת אומרת, השולחן ערוך פוסק שלכתחילה אולי לא כדאי לקדש על יין לבן, יש לזה מחלוקת ראשונים, אבל המנהג לקדש על יין לבן, אפשר לקדש על יין לבן. יין לבן, ינות לבנים היום, דבר מאוד פופולרי, יש הרבה אנשים שאוהבים יותר ינות לבנים מאשר ינות אדומים. בעצם מה הסברה שלא מקדשים על יין לבן? כי יין לבן הוא פסול לגבי הנסכים, כמו שראינו אתמול, שאחד התנאים, של קידוש, זה שיהיה יין שראוי לקדש עליו. דיברנו אתמול בהרחבה, אחד התנאים לקידוש יהיה יין שראוי לנסך על גבי המזבח. דיברנו אתמול בהרחבה על מיץ ענבים למשל, למה מותר לעשות קידוש על מיץ ענבים? הרי מיץ ענבים, לכתחילה, הוא לא ראוי לנסך על גבי המזבח. אז אמרנו שמיץ ענבים, הגמרא אומרת, שבדיעבד אם אדם מנסך מיץ ענבים על גבי מזבח, יצא ידי חובה. אז כבר שבדיעבד אפשר לנסך, אז לקידוש שראוי לכתחילה. אבל שאלנו, הרי מיץ ענבים של היום, הוא לא יכול להגיע למצב של ציסה, כי הרי משלים אותו, והורגים את החיידקים על ידי הבישול, והוא לא יכול להגיע למצב של משקר, אז זה לא כמו המיץ ענבים שהגמרא דיברה עליו, שלוקח אדם, יש כל ענבים מגיטו וסוחט אותו, שבדיעבד אפשר לנסך אותו. היום אי אפשר, יין, מיץ ענבים לכאורה של היום, אי אפשר לנסך אותו, כי הוא לא ראוי להגיע למצב של שכרות. הוא לא יכול לצוס. אז אמרנו שראינו בשלם ושלמה זלמן אורבך, שהוא אומר שבגלל שהמיץ ענבים, בתי שסחטתי אותו, היה לו אפשרות לנסך אותו לגבי מזבח, ממילא, גם כשעכשיו אני מנעתי את האפשרות על ידי הבישול, בכל אופן עדיין הוא ראוי לקידוש. זה מה שראינו אתמול, אבל יין לבן, כבר אומרת, אל תקרי יין, כי את הדם. זאת אומרת, יין, זה דווקא יין אדום. השאלה היא, האם יש, גם לגבי קידוש, הנושא הזה, את ההקפדה, דווקא יין אדום. הרמב"ן אומר שכן, הרמב"ן אומר שיין לבן לא ראוי לקידוש, אבל רוב הפוסקים אומרים שכן, והשולחן ערוך פוסק שכן. דרך אגב, יש אומרים שיין לבן שלנו זה לא יין לבן שמוזכר פה. היין הלבן שמוזכר פה זה יין שעשוי מענבים שאולי לא, מאוד מאוד בהירים שהתקלקלו. ולא היה להם את הגמר בישול כמו שיש היום בעיינות הלבנים שיש לנו היום. אלא זה יין שבעצם עשוי בדרך של קלקול, מענבים מקולקלים, ולא מענבים כמו שיש לנו היום. בכל מקרה, השולחן ערוך פוסק שאפשר לעשות קידוש על יין לבן, והרב שברה אומר, או בעלי הרבה משמע, זה ביין שהוא לבן יותר מדי, נכון לחוש לדעת הרמב"ן שלא לקדש עליו אלא בשעת הדחק. יין שהוא לבן יותר מדי. זה לא העיינות שיש לנו היום בדרך כלל. אבל אני יודע שיש גם היום אנשים שמקפידים לא לקדש על יין לבן. בגלל המחלוקת הזאת. דרך אגב, יש כאלה שאומרים שכל ההקפדה על יין אדום זה דווקא בארבע כוסות. אבל בקידוש לא צריכים להקפיד על דווקא על יין אדום. בכל אופן, ראינו בזה מחלוקת, והשאלה היא כמו שאמרתי, האם היין שלנו, הלבן שלנו, נקרא יין לבן שהרמב"ן אמר שאי אפשר לקדש עליו? מה הפתרון? אפשר לכאורה לקחת טיפה מיץ ענבים, או לקחת טיפה יין אדום, ולערבב ביין הלבן, ואז אתה הופך אותו להיות אדום. השאלה אם זה מועיל. שלמה זלמן אורבך, בשולחן שלמה כותב שזה לא מועיל, כי אתה צובע אמנם את היין, אבל אם אתה אומר שהיין הלבן הוא פסול במהותו, לא בגלל הצבע, כי הוא יין לא טוב, אז זה שאני עכשיו בא וטיפה שם בו צבע, מה זה מועיל? האם אני שיניתי את היין לטובה בזה שטיפה שמתי בו צבע? אם אנחנו אומרים שהיין הלבן הוא יין מקולקל, הוא יין לא טוב, אז טיפה שצבעתי אותו עכשיו עם קצת יין אדום, לא שיניתי במהות את היין הפסול הזה. טוב, אז אם אדם אוהב יין לבן, אדם אוהב לקדש על יין לבן, אז הוא יכול לעשות קידוש על יין לבן. אם תשאלו אותי, האם יש עניין באמת להקפיד בקידוש של ליל שבת לקדש על יין אדום? התשובה היא כן, כמובן שיש עניין לקדש על יין אדום. כדי לצאת, ידי חובת כל הפוסקים. הנושא השני
שהיותר רלוונטי זה הנושא של קידוש של יין מבושל. ראשית, קצת היסטוריה. יין זה משקה שלא צריך לבשל אותו. בכל העולם כולו לא מבשלים יין. אין מציאות כזאת של בישול יין. המקום היחיד שמבשלים יין זה בארץ ישראל. נכון, יש היום שעושים ביקבים בחוץ לארץ גם כן יין כשר, אז גם כן מבשלים אותו, יותר נכון מפסטרים אותו. הפסטור של היין הוא בא למנוע בעיות כשרות של נגיעה של גויים. גוי שנוגע ביין, הוא הופך את היין למושג שנקרא סתם ינם, יין של גוי. שחכמים גזרו לא לשתות סתם ינם בגלל גזרת בנותיהם, שהיהודי לא יבוא להתחתן עם הבת של הגוי. אז אסור לשתות סתם ינם. ויין שגוי נגע בו, יש לזה גדר של סתם ינם. והשאלה היא, אם אני מבשל את היין, בעצם אני, על ידי הבישול של היין, אני מונע את הפסול של היין. ולמה? למה אני מונע את הפסול של היין שגוי יגע בו? כי כבר שיין מבושל, לא היו, הגויים לא היו מנסחים אותו, כי זה היה יין מקולקל. למה הבישול מקלקל את היין? כי על ידי הבישול אנחנו בעצם מעדים את האלכוהול שיש ביין. היין יש בו אלכוהול. על ידי הבישול, האלכוהול מתעדה, ואז היין מקולקל, ויין מקולקל לא מנסחים. אז כיוון שיין מקולקל לא מנסחים, אז גוי שנוגע ביין, הוא לא מנסח אותו, אז חכמים לא גזרו גזרת סתם ינם על יין שגוי לא מנסח. ולכן יין מבושל איננו בכלל גזרת סתם ינם. מפה הגיעו למציאות של מבשלים יין. אבל כמו שאמרנו, יין מבושל הוא יין מקולקל. בגלל שהוא מקולקל, אנחנו אומרים שלא גזרו עליו שגויים יגעו בו. למה? כי לא מנסחים אותו. אז זה לא ראוי לנסח על גבי מזבח, בטח לא על גבי מזבח של הקדוש ברוך הוא. אז השאלה היא אם מותר לעשות עליו קידוש. אז השולחן ערוך מביא בסעיף ח' מקדשים על יין מבושל ועל יין שיש בו דבש, ויש אומרים שאין מקדשים עליהם. הרי מה אומר? והמנהג לקדש עליו אפילו שיש לו יין אחר, שאינו טוב כמו מבושל ויש בו דבש. אז מי זה יש אומרים? יש אומרים זה דת הרמב״ם. הרמב״ם כותב שאין מקדשים על יין שהיין מבושל. למה? כי הוא לא ראוי לנסח. והוא בעצם נחשב כי יין מקולקל. אז כאן, בעיינות שלנו, צריך לזכור שרוב העיינות שיש לנו היום בארץ, הם עיינות מבושלים. יש הרבה עיינות שלא מבושלים, אבל רוב העיינות הם עיינות מבושלים. יש עקבים שלמים שלא מבשלים את היין, כמו עקבי רמת הגולה, לא מבשלים את היין. היום סדרות היין הטובות לא מבושלות, בכל העקבים. ולמה בעצם הפסיקו לבשל את היין? כי הגיעו למסקנה באמת שהבישול מקלקל. אמנם לא מבשלים את היין, היום עושים פסטור ליין. פסטור ליין היה על ידי מערכות סגורות שמנסים לשמור על הארומה של היין בתוך היין. בצורה כזאת למנוע את הקלקול של היין. יש תשובה מפורסמת של שלמה זלמן אורבך בשולחן שלמה, במנחת שלמה, בשו"ת של שלמה זלמן אורבך, שהוא שואל בכלל האם הפסטור הופך את היין ליין מבושל. הוא טוען שלא. זאת אומרת שאם גוי נוגע ביין מפוסטר, הוא עדיין פוסל את היין. ולעומת זאת לגבי קידוש, היין הוא נחשב יין טוב, הוא לא מבושל. זה דעתו של רבי שלמה זלמן אורבך, רוב רובם של הפוסקים לא פוסקים ככה ולא מקבלים את שיטתו בזה. זאת אומרת שיין מפוסטר מבחינת מגע של גוי נחשב כיין מקולקל. ואותו דבר גם לגבי קידוש. לפי דעת הרמב״ם, באמת אי אפשר לעשות קידוש על יין מפוסטר, כי הוא נחשב כיין מבושל. אבל שולחן ערוך פוסק שאפשר לעשות קידוש על יין מבושל. ולמה? מה ההיגיון? דומה למה שאמרנו במיץ ענבים. כיוון שברגע שהתחלתי את היין, שחטתי את הענבים, זה היה ראוי לנסח, היה ראוי לקדש, שוחט אדם יש כל ענבים ועושה עליו קידוש היום. זה שבישלתי אותו אחר כך, זה עדיין לא מוריד את היין מהאפשרות לקדש עליו. ככה, בעצם, זו דעתו של השולחן ערוך. אבל כפי שאמרנו, הרמב״ם, תימנים, מאוד מאוד מקפידים על זה. לא לקדש על יין מבושל. לכן יש פה עוד בעיה, גם יין שיש בו דבש. יין שיש בו דבש, זאת אומרת שאנשים שמים דבש ביין. היום יש הרבה עינות פשוטים ששמים בהם סוכר, זה כמו דבש. ובעצם נותנים טעם על ידי כל מיני תמציות שיש
כדי לתת טעם. דרך אגב, אם שמים סוכר בהתחלה, בתחילת היצירת היין, אז הסוכר הופך גם כן לאלכוהול. ובעצם הרוב האלכוהול נוצר מהסוכר שתוסס ומעט מהסוכר שיש בתוך הענבים. שמים הרבה סוכר וזה גורם לכך שהיין לא מחמיץ. אבל זו עוד שאלה, מה מברכים ואם אפשר לעשות קידוש על יין שעשוי בעצם מסוכר שתסס. אבל זה דומה למה שכותב פה יין צימוקים, שפעם היו עושים באירופה יין מצימוקים, שלוקחים יין, לוקחים מים עם צימוקים ומציסים את זה מחדש, אז זה דומה למאוד שלוקחים סוכר ומציסים אותו בעזרת הענבים. אבל בכל מקרה, לענייננו אנחנו יין שהוסיפו בו כל מיני תמציות של מתיקות כזאת או אחרת, בדרך כלל מוסיפים את זה אחרי שהיין תסס, ואז התמציות האלה בעצמם לא תוססות, וזה נותן טעם מתוק. כי אם אני אקח סוכר ואני אשים אותו בתהליך העשייה של היין, הוא יצוס והוא לא יהיה מתוק, היין לא יהיה מתוק. בכל מקרה, השולחן ערוך פוסק שאפשר לעשות קידוש על יין מבושל ביין ששמו בו דבש. וכאן הבאתי לכם את התשובה, תשובה של הרב עובדיה יוסף, שהוא רוצה להוכיח, הוא מקשה קושייה עצומה על השולחן ערוך. למה השולחן ערוך בעצם סטה פה ממנהגו? כי הוא רוצה לבוא לומר שגם הרמב״ם וגם הריף וגם הראש, שלושתם שהם עמודי הפסיקה של השולחן ערוך, פסקו לא להשק יין, שיין מבושל הוא פסול לקידוש. לא רק שהוא פסול לקידוש, הם אומרים שאפילו ברכתו שיקול. והוא דן פה ואומר לגבי ברכה, אז כיוון שיש הרבה פוסקים שאמרו לברך בורא פרי העץ, וחלק אמרו לברך שהכל, וגם מי שאומר לברך שהכל, אם מברכים בורא פרי העץ, יוצאים ידי חובה, או בורא פרי הגפל, סליחה, יוצאים ידי חובה, אז הוא אומר, השולחן ערוך פסק פה, לקח פה את השינה ממנהגו, ולא פסק כדעת הריף והראש, והרמב״ם, אלא פסק שמברכים הזה בורא פרי הגפל. אבל מה לגבי קידוש? אז הוא אומר ככה, אלא שעל יין, אני קורא בעמוד השני, לא יקרא את כל התשובה, אלא על יין שנתבשל הרבה ונעשה כאין דבש, ולא נשאר שם שם יין, ובוודאי שבזה הדין עמהם. אבל יין שנתבשל מעט ולא נשתר להם טעמו וריחו, שם יין עליו ומקדשים עליו ומברכים עליו בורא פרי הגפן. רוצה לו לומר שמה שכתבו הראשונים שהזכרתי מקודם, ועוד הרבה ראשונים, שעל יין מבושל ומברכים שהכל, ואי אפשר לעשות עליו קידוש, זה לא יין מבושל של היום. זה יין שבישלו אותו הרבה הרבה זמן, משלים אותו עם כלי פתוח, שיש עליו, יש הרבה עידוי, שהנוזלים מתאדים, ונשאר בסוף, נשאר, אפשר לומר, רכז ענבים, מה שנקרא היום, רכז ענבים, שמזה עושים את המיץ הממותק בטעם ענבים. אז רכז ענבים כזה, באמת ברכתו שהכל, כי באמת אין בו אלכוהול בכלל, ולכן הברכה שלו משתנה, וגם אי אפשר לעשות עליו קידוש. אבל יין של היום, יין מפוסטר היום, כמו שאמרתי, הם מפסטרים את זה היום במערכות סגורות, שאין בכלל עידוי של הנוזלים, ומנסים גם שלא יהיה בריחה של הארומה של היין, וכמו ששלמה זלמן אורבך אמר, שבכלל לא בטוח שאנשים, סתם אנשים יכולים להרגיש את הטעם השונה אם אני מבשל את היין. יננים מרגישים מיד, אבל סתם בן אדם, יקחו יין מפוסטר ויקחו יין שלא מפוסטר ויתאם את זה ויתאם את זה, בכלל לא בטוח שהוא ירגיש את ההבדל. אז לכן ודאי וודאי שהפיסטור היום, אומר הרב עובדיה יוסף, איננו משנה את הברכה ואיננו מוריד את היין מדין יין, ולכן אפשר לעשות עליו קידוש, וזה לא היין המבושל שכתבו הפוסקים שמברכים עליו שהכל ולא עושים עליו קידוש. אז לכן למסקנה אפשר לעשות קידוש על יין מבושל, אבל צריך לזכור שזה הסבר של הרב עובדיה יוסף. למשל, הרב הרוסי, כל פעם מטלפן אליי כל שנה, הוא, שנוהג כדת הרמב״ם, מקפיד מאוד לקחת יין שלא הוסיפו בו סוכר, ולא בישלו אותו. והוא רוצה תמיד לברר איזה יין הוא יכול לקחת שאין בו סוכר, כמו שהשולחן ערוך אמר דבש, וגם הרמב״ם פוסק ככה, זה על פי הרמב״ם, וגם לא בישלו אותו. לכן, באמת, אם תשאלו אותי איזה יין רצוי לקחת לקידוש בליל שבת, שאמרנו שזה קידוש מדאורייתא. אז אם אדם רוצה לצאת ידי חובת כל הפוסקים, ודאי שיקח יין אדום שלא מבושל, ושלא הוסיפו בו סוכר. אבל מצד שני, הוא גם צריך לאהוב אותו. אם הוא לא ערב לחיקו, אז הקידוש הופך להיות לא יין שלא טעים, אז אם אלה זה גם פוגם בקידוש. אתה צריך לקחת יין שערב לחיקו.
אז אם אדם יש לו, באמת הוא אוהב, יש לו יין, הוא ערב לחיקו גם יין, מה שנקרא יין יבש או חצי יבש, שאין בו סוכר והוא לא מבושל, ודאי וודאי שלקידוש לילי שבת רצוי לקחת יין כזה. אם הוא לא אוהב את זה, אז הוא יכול לקחת גם יין לבן, מתוק טיפה, עוד פעם שהוא לא מבושל. אבל אם הוא לא אוהב את זה ולא אוהב את זה, אז כמובן, כמו שהשולחן ערוך פסק, אפשר לעשות קידוש גם על יין מבושל, ויין שהוסיפו בו סוכר, כמו שאמרנו, גם על מיץ ענבים. מחר נראה מה עושים במקרה שאין לנו יין לקידוש.